אז מה קורה חברים? כאן בני בלוקס, כן, זה השם החדש, תתמודדו. גם אנחנו בסרטון רובלוקס חדש, אבל הפעם אנחנו במשחקים, הולכים לשחק במשחקים שהם pay to win. זאת אומרת, צריך לשלם בשביל לנצח אותם, אבל אנחנו לא עומדים לשלם לאנשים מרושעים האלה. אנחנו הולכים לנצח את המשחקים האלה לבד. ברור. אוקיי, יאללה. המטרה היא נראה לי פשוט להרוג אנשים ולקבל כסף. ואז מה זה? אוקיי, אני יכול לעשות על הסרבר צונאמי, סופרנובה וכל מיני דברים, ואני יכול לעשות על שחקן כלשהו כל מיני טרולים כאלה, דברים מעצבנים. ובואו ננסה על עצמי את הדבר הזה שאמור לעשות לי דברים על המסך. באמת, אחי. בוא נבחר אותי, נעשה לי זה. יואו, אתם רואים את זה? זה טוב, אבל זה לא מזכיר את כל המסך. טוב, בוא ננסה להתמודד. אם זה עומד להישאר כאן, אני פשוט לא יודע מה אני עושה, אז אני פשוט אצא ואכנס ואני אחסוך לכם את הזמן. אוקיי אחי, זה נעלם. טוב, אבל בוא נמשיך לשחק ונגמר לי הכסף. כן, לא הייתי צריך לשחק במשחק הזה, כי אני פשוט גרוע במשחקי לחימה. נאב. אמן קיל אחד, אמן. לפחות קיל אחד. יא שינגו קיין. כן. זה נגע בה. זה נגע. אתם בטח מיואשים. טוב, לפני שאני מנסה לעשות את הקיל הראשון שלי, תירשמו לערוץ של בני בלוקס, תנו לייק, תנו תגובה, וכמובן שתפו לכל מי שאתם מכירים, וגם יירשמו לערוץ של גלאי. אחלה ערוץ. טוב, אלא בואו פשוט היי סקלו אחר, אני הורג אותו. ביי, כן, רק 2. תמותי. כן, הרגתי מניוק אחד. אוקיי. מה זה השירה הזאת? מה זה האי הזה? הנה עוד סירה, פספסתי את ההזדמנות שלי להגיע לאי. אנחנו חייבים לראות מה יש שם. טוב, בזמן שאני מחכה שהסירה תזדמן, פשוט אתם תראו הילוך מהיר. אובה! כן, לא, מניאק. בוי. שלום נבים. סקלו איך היא נופלת. וואי. כן, הוא כבר. מה זה? רובקס, 5,000 רובקס. אין מצב שאני הולך לשלם על הסכם הזה. כן, הגעתי. טוב, בוא נחקור פה את האי הזה. ברו, סתם ההסכם האי הזה, אין פה כלום. טוב, ביי, מתאבד. תהיה לו.
אוקיי, בואו ננסה לעלות לכתר או לאי הזה למעלה. ברו, אחד המשחקים הגרועים שראיתי. אז יאללה, בואו נעבור למשחק הבא. אוקיי, אנחנו במשחק הבא. סתם. אוקיי, אנחנו במשחק הבא. אני כן שיחקתי בו, בדקתי אותו לפני. סתם לא בדקתי, פשוט שיחקתי בו. טוב, מה שאתם צריכים לעשות במשחק זה פשוט לשחק באובי, להגיע לצ'ק פוינטים ולקבל נקודות רולים. ואז שיש לכם נקודות רולים, אתם יכולים להטריל אנשים. נגיד בואו נטריל אותו, נעשה לו רעש של נוד. כן, ואז כתוב אל הדגן, farted me. ואז נעשה לו חיילית חייזרים. ראיתם? מישהו עושה לי, מישהו מקריס לי, עושה לי טרולים ומקריס לי את המחשב. זה לא באמת, זה רק במשחק. אני מצטער שאתם צריכים לסבול ככה. אוקיי, נראה לי זה מספיק. טוב. פשוט תראו הילוך מהיר, איך אני פשוט מוציא את זה. 3, 4 ו... לא צריך הילוך מהיר. יאללה, בואו פשוט נמשיך. אובי משעמם. כי כפי שאתם רואים אני מקבל 45 נקודות רולס כל פעם שאני דורך על זה. זה בגלל שעשיתי כמה רברפים, כאילו שדרוגים שאני אקבל יותר בכל פעם. טוב, ביי להטריל את הילד החמוד הזה כאן. הוא יבוא לפה, בוא נעשה לו צרחה. וויפ! ווי! מה אני רואה? אחי. ביי. ניכנס עוד פעם לטרולים. אוקיי, גם הוא מת. אוקיי, בוא נהרוס לו את החיים ונפוצץ אותה. אוי ואבוי, מה זה הרעש המחריד הזה? די כבר. באובים אני ממש טוב. שכלו איך אני עובר את זה בקלי קלות. עכשיו. בים, באו, בים, באו. וואו, אחי. מה זה הסס הזה? בוא נעשה לה. אנביל. המון גס. נעשה לה פריז. ודן. כשאתם שומעים אותי, אתם שומעים אותי הרבה יותר חלש, כאילו אתם שומעים את מה שבתוך המשחק הרבה יותר חלש ממני. אז בקיצר, זה פשוט הטריף לי את האוזניים. האוזניים שלי הרגע התקרסו מהרעש.
מה את רוקדת? ילדה מעצבנת. חכו, אני רוצה לעצבן אותה. המבורגר. וואי. בואו. בוא נעשה לה אנימה. בוא נעשה לה מריו. לא! בוא נעשה לה מריו. אתם רואים איזה טוב אני באובי? אני עוקף אותה כמעט. אומייגאד, מישהו נראה לי עשה פה חור שחור. כן, כמעט אני עוקף אותה. שלום ילדה. ביי ביי. אח. בוא. וואי. למה אבי כזה? למה אבי הזה כזה גדול? אוקיי, עכשיו היא תעשה לי מלא פעמים את הדבר הזה. בול שאני אגיע לסוף היא תעשה לי זה. נכון? לא, לא נכון. אך, אני לא יכול לקפוץ. אתם רוצים לשמוע את המקלדת? פשוט ימות. וכמובן, כן, זאתי, ברור שזאתי, כי היא מניאקית. די כבר! אתם... אין בעיה, סתכלו. אין בעיה, סתכלו. הופה, סתכלו. החזרתי אותה לשלב מאוד מאוד לא מתקדם. ונעשה לו. זה מה שמגיע לך, נביט. טוב, אין לי עכשיו נקודות. אוקיי, יש לי. איזה פרו אני. אוקיי, זה היה מישהו אחר. אם הוא ממשיך לעשות לי את זה, אני גומר אותו. למה אני שקט? כן, לא יודע. אין לי מה להגיד. וואי. סתכלו טריק. זה מקצוענים. סבבה? הולכים לכאן. בם. זה מה? אני כאילו צריך לגעת, אם אני נוגע בכחול אני צריך לגעת רק בכחול, אם אני נוגע בצהוב. טוב, כנראה שאני צריך לגעת רק בכחול. סיימנו. נו באמת. יואו, עוד דקה ו10 שניות אני יכול לקבל 500 נקודות רולס. שזה המון. ננסה לעקוף אותך גבר.
אני פרו. כן, טוב, אני פשוט בעריכה, אני אוסיף רגע לפני מה שהלך פה, אני פשוט אשים אזעקה מוקלטת, כי אני לא שמתי לב שבטעות עשיתי לבחור הזה הרבה טרולים, אוקיי, סבבה, נניח, ואז עשיתי לו אלרם, שזה פשוט עושה רעש של אזעקה, זהו. אז אני פשוט אבקש מהעורך שלי שישים אזהרה. אז אם אתם צופים בזה כרגע, מקווה שלא נבלתם, אם כן, סליחה. אבל בוא נמשיך. קיבלתי את ה-500 טרולס, עוד 4 דקות ו38 שניות, אני מקבל 1000. בוא נטריל אותה. ועם הרעשים החזקים. אגב, אם לא צפיתם בסרטון הראשון בערוץ, אז פשוט הקישור בתיאור, אתם מוזמנים לצפות בו. זה הסרטון הראשון בערוץ שלי. בקיצר. אוקיי, זו מגלצת המוות. סתם, היא לא מגלצת המוות, אתה פשוט לא יכול להתגלץ בה. אתה צריך מין אבוב כזה, אבל זה אף פעם לא עובד. וואו, יש רעש של אזעקה. מישהו עשה פה אלרם. כן, קבלו עוד אזהרה להזעקה. כן, בקיצר, אל תיבהלו. מצטער, באמת. באמת. אחי! כל הדרך שלי. עבדתי שנים על הדבר הזה, שנים. יופי. עכשיו תסתכלו את הטריק, תסתכלו את הטריק. אתם הולכים לפה, קופצים, ובם, הגעתם. היי, עוד שנייה אנחנו מסיימים את ההובי. ייי, סיימנו. טוב, בוא נעשה את הדבר הזה שאני כל הזמן רואה את זה ביוטיוב, פשוט האנשים עושים את זה ככה. מיאו. ביאם. ביאם. לא! אני בטעות דרכתי על ה... אוי ואבוי. טוב, בוא פשוט נתחיל אנשים. טוב, בוא פשוט נטריל מישהו פעם אחת ולתמיד. אבל צריך מישהו מחובר. לא. בוא נספים לו. בוא נשים חור שחור. מה נעשה לו? תפוצץ אותה. עכשיו הם מתחילים להחזיר לי מלא אנשים. טוב. טוב. וואו. טוב, אני חושב שבזה נסיים את הסרטון. הלו? אוקיי.
למה אני אומרה לו, אני מוזר. טוב, אז אני חושב שבזה נסיים את הסרטון להיום. אז יאללה ביי.